אז איך את מרגישה, מאיה? עכשיו בסדר. כן. עייפה מבחוץ, אבל אני מבפנים. מעולה. אנחנו תכף נבדוק. יש משהו שכואב לך? כן, טוב, מה רגיל? אוקיי, בסדר. טוב, אז אני גם כרגיל, הדגים קצת כנראה פחות, אבל... הגיוני. אז בוא רגע נתחיל בישיבה נוחה. נעצום עיניים ברכות. נרגיש את עצמת הישיבה על המזרן. משתרשות פנימה. נרגיש את הכתפיים מתהפכות למטה. את עמוד השדרה עולה למעלה. מעולה. ניקח שאיפה פעם ראשונה, נכניס אוויר דרך האף. ובנשיפה נוציא מהפה. נכניס אוויר פעם שנייה, שאיפה מהאף. ובנשיפה נוציא מהפה. נכניס פעם שלישית, אוויר מהאף. אולי נסגור את הפה ונוציא מהאף. ננשום עוד פעם, שאיפה מהאף. ונשיפה מהאף. פעם שלישית, נכניס שאיפה מהאף. ונשיפה מהאף. ואולי נתחיל לסובב את הראש בתנועה מעגלית. יחד עם הקצב של השאיפה ושל הנשיפה ננשום. כל שאיפה ראש יהיה למעלה. נשיפה ראש יהיה פנימה. מעולה. ובזהירות נחזור למרכז ובואי נשנה כיוון, ניקח את הראש לצד שני. שאיפה ונשיפה. שאיפה למעלה. נשיפה פנימה. מעולה. ובזהירות נחזור למרכז, ניקח שאיפה, נביא את עמוד השדרה כמה שאפשר קדימה לדחוף. מעולה. ובנשיפה נכניס אותו פנימה. טוב. שאיפה נפתח אותו למעלה. מעולה. נשיפה פנימה. פעם שלישית שאיפה נפתח למעלה. אולי נשאר פה 3 נשימות, ננשום 1. ננשום 2, טוב. ו3, נחזור בזהירות למרכז. מעולה. שחרר רגע את הראש, נפתח עיניים בזהירות, נעלה בשאיפה את הידיים למעלה, נביט לכיוון כפות הידיים. ובנשיפה נוריד אותם למטה. שאיפה נפתח למעלה, טוב. נשיפה נוריד למטה. שאיפה נפתח למעלה. אולי נוריד רק את יד ימין ונתארך עם יד שמאל מעבר לראש. נפתח פה את החזה, אם אנחנו טובות נוריד גם את האמה, יופי. נחזור חזרה למרכז, שאיפה דרך המרכז ונוריד את יד שמאל, נתארך עם יד ימין. נפתח, מעולה. נקנקי. כן, זו נפיחה טובה. נחזור למרכז ונשחרר. נעבור לטייבל פוז. תפילן לכיוון נוח. בדיוק. מעולה. שאיפה רק נעגל את הגב, נפתל אותו למעלה בשאיפה. ונשיפה פנימה. שאיפה החוצה. אלופה. נשיפה פנימה, טוב. שאיפה החוצה מאמן. נשיפה פנימה. שאיפה החוצה. אולי ניקח את רגל ימין קצת לאחורה, נמתח אותה. כן, נרים אותה קצת למעלה, אולי ננתק גם את יד שמאל. נשלח שאיפה, מאמן. נשאר פה 1, טוב. 2, מושלם. 3, נשיפה נחזיר וניקח את רגל שמאל אחורה שאיפה. ועם יד ימין ננשום 1, טוב. 2, 3, נשיפה נשחרר, בואי ניקח עובר. מעולה, נפתח קצת מקום בין הברכיים. נמתח לאחור. נשלח את הידיים קדימה. טוב מאוד, אולי המצח ייגע במזרן. מעולה. אז ננשום פה כמה נשימות טובות. טוב, ננשום באחת. ננשום פה 2. ננשום 3. ננשום 4. ו5. בשאיפה נתארך קדימה. טוב, נעלה לפלנק. מפלנק
נשכח את משקל הגוף אחורה לכלב מביט מטה. מושלם. נכניס את הראש מעט פנימה, נפרוס את אצבעות כפות הידיים. כן. בשאיפה נביט קדימה. נכופף רגליים, אולי ניקח צעד או קפיצה לקדמת הגזרה. מושלם. שאיפה נפתח מתארך ובנשיפה ראש לברכיים. שאיפה ידיים יעלו גבוה למעלה. ובנשיפה נשים רגע ידיים על הלב. נעצום עיניים. נשתרש עם כפות הרגליים, נרגיש את כל כפות הרגליים על המזרן. אז נפתח את השיעור באור, ניקח שאיפה לאור שאיפה. ובנשיפה נשחרר ידיים הצידה. וואלה. אז נעבור לסוריה נמסקר ה-A, נעשה 5 ברכות לפתיחת הבוקר. אז שאיפה ראשונה, ידיים יעלו גבוה למעלה. טוב. ובנשיפה, ראש פנימה, לברכיים. שאיפה ידיים ייפתחו. ונשיפה, פלנקו צ'טורנגה. יופי. שאיפה, כלב מביט מעלה. ונשיפה, כלב מביט מטה. יש פלייליסט חדש, נראה לי שאת תאהבי אותו. אני מזמזמת אותו. מעולה, נשאר פה 5 נשימות. סגנון קצת אחר לבוקר. ננשום 1, טוב. 2, טוב. 3, 4, 5. שאיפה המבט תהיה קדימה, נכופף ברכיים, שאיפה לקפוץ אפ. בראבו, שאיפה נפתח ונשיפה ראש לברכיים. שאיפה ידיים יעלו גבוה למעלה. ונשיפה ידיים על הלב. טוב, פעם שנייה, שאיפה ידיים עולות למעלה, ובנשיפה ראש פנימה. שאיפה חזה נפתח, ונשיפה צ'טורנגה. שאיפה כלב מביט מעלה טוב, אלופה. יופי נפתח. ובנשיפה פנימה. מעולה, ננשום 1. ננשום 2, יופי. 3, 4, 5. שאיפה מבט קדימה, נכופף ברכיים, שאיפה נקפוץ אפ. שאיפה נפתח, נביט קדימה עם העיניים, ושאיפה ראש לברכיים. שאיפה ידיים יעלו גבוה, מבט לקצות אצבעות מתארך. ושאיפה ידיים על הלב. בראבו. סמס אותי, פעם שלישית. שאיפה ידיים עולות. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה מעלה. בראבו. ונשיפה. 5 נשימות ננשום. ננשום ל1. ננשום ל2. יופי מאיה. ננשום 3. ננשום 4. 5. שאיפה מבט יבוא קדימה, נכופף ברכיים, שאיפה נקפוץ. שאיפה נפתח נתארך ונשיפה ראש לברכיים. שאיפה ידיים יעלו למעלה. ונשיפה ידיים על הלב. ניקח רגע שאיפה במקום ונשחרר כתפיים. טוב. שאיפה נבוא לסוריה נמסקר ה-B. איתה ניקח שאיפה, נבוא לאותקטאסנה. נשיפה חזה לברכיים, נשחרר. שאיפה הלב ייפתח, נשיפה צ'טורנגה. שאיפה כלב מביט מעלה. נשיפה כלב מביט מטה. נביט רגל ימין, קדימה ב-90 מעלות, רגל שמאל 45, שאיפה לוחם לימין. ובנשיפה נשחרר. ניקח צ'טורנגה, שאיפה כלב מביט מעלה. יופי, איזה צ'טורנגה יפה. ונשיפה פנימה. נביא לוחם לשמאל, שאיפה. כן, ימין 45 מעלות, נעלה. ננשום, נחזיק, טוב, אלופה. ונשיפה. כלב מעלה, שאיפה. בראבו. ובנשיפה פנימה. נתארך פה 1, ננשום. 2, מוג'אי, ננשום. יופי, הגוף כבר חם. 3, ננשום, טוב. 4, 5, שאיפה מבט קדימה, נכופף ברכיים, שאיפה נקפוץ אפ. נתארך ובנשיפה. שאיפה ידיים יעלו גבוה למעלה. באותקטאסנה. כן. נשיפה, נשחרר. ידיים על הלב. סמס אותי. שאיפה במקום, פעם אחרונה. אותקטאסנה, שאיפה.
נשיפה חזה לברכיים, אלופה. שחרר ברכיים, ניישב. שאיפה, החזה נפתח, כן, ונשיפה נקפוץ. שאיפה, מעלה. נשיפה פנימה. ימין קדימה, שאיפה, סבתא. ידיים יעלו גבוה, שאיפה. ובנשיפה נכניס אותם פנימה. לצ'טורנגה, כלב מביט מעלה. בראבו. ואחורה. הקדשה. שמאל. שאיפה. כן. נשיפה. בראבו מעלה. שאיפה מעלה. טוב. נשיפה. גוף כבר ממש נפתח. ננשום פה 1. ננשום פה 2. ננשום 3. 4 ננשום. 5 בואי נשחרר ברכיים רגע, ניקח עובר. אפשר גם לשחרר איזה הדרכה טובה. נשחרר פה ננשום. טוב, בואי ניקח פה 10 נשימות היום. ננשום עמוק לבטן 1. טוב. ננשום עמוק 2. ננשום עמוק 3. ננשום עמוק 4. ננשום 5. ננשום 6. ננשום 7. ננשום 8. ננשום 9 טוב. וננשום 10. שאיפה, נפתח את הידיים, נביט קדימה. נחזור דרך כלב מביט מטה. מצוין. אז אנחנו שתי נוחות לשנות את התרגול. שאיפה, אני רוצה שתשלחי את רגל ימין שוב קדימה. בדיוק, ותניחי את רגל שמאל על המזרח. ובשאיפה בואי נעשה את צ'אנגה למזכר, רק נעלה ידיים למעלה, נתארך. מעולה, אולי נקרא קצת עם הברך פנימה. יופי, ונשאר פה, נחזיק 1. טוב, 2, מדהימה. 3, 4, מושלמת. ו5. אפשר לקח רגע. מדהים מאוד. בשאיפה נשחרר. ובואי נחזיר את הרגל האחור. בואי נביא את רגל שמאל הפעם קדימה, בערך ימין על המזרח. שאיפה צ'אנגה למזכר, ידיים עולות, גבוה למעלה. וננשום פה 1. טוב. ננשום 2, מושלם. 3, טוב. יופי. 4. 5, נשיפה, נחזיר. בראבו, בואי נביא עוד פעם את רגל ימין קדימה. יפה. הפעם אני רוצה שתוציא את רגל שמאל מחוץ לרגל ימין. זה נראה כזה כמו פיתול. את יד שמאל? כן, את יד שמאל, סליחה. ויד ימין תפתח. מצוינת. וננשום פה 1. כן. כמו טריקון הסלה, רק של העדה. ננשום 2, אלופה. נכון. ננשום 3. 4, מדהים. 5, נשיפה, שתי ידיים חוזרות. בדיוק, הרגל הולכת אחורה באלגנטיות, נביא את רגל שמאל, נוציא את ימין מחוץ לשמאל ונפתח את שמאל. חזה נפתח. יופי, שאיפה נפתח פה. במיוחד שגם ממש טובה לך מהפיתולים של הגב. ננשום 1, כן. 2, טוב. 3, מעולה. 4, מדהים. 5, נשיפה, נשחרר. נחזור לכלב מביט מטה. מעולה. אחרון, בואי נביא את רגל ימין מחוץ לכף יד ימין. מצוין. ועכשיו רגל יד שמאל נפתחת. אנחנו בכזה. כן, יופי. נחזיק 1, אלופה. 2, טוב. 3. 4. 5, נשיפה, נשחרר. ואלגנטיות היא חוזרת, ושמאל מחוץ לכף רגל שמאל. נניח את ימין ב-45 מעלות. כן? פשוט תשכיבי אותה כזה למזרח. ימין, אותה.
שתני לה כזה כאילו ליפול. כן. יופי, עכשיו גם יותר נוח, נכון? ננשום, 1. טוב, 2, מדהימה. 3, יופי. 4, מדהים. יופי, 5, נשיפה, נחזיר. טוב מאוד, נתארך רגע, כלב מביט מטה. מצוינת, ובשאיפה בואי נחזור חזרה לעמידה, נכופף ברכיים, שאיפה נקפוץ אפ. יופי של קפיצה. בשאיפה ראש לברכיים, ובשאיפה נחזור באודקטסנה. כן, שאיפה נשחרר. בראבו, ידיים על הלב. רגע נקפוץ, נשחרר את הגוף. טוב, בואו נעשה קצת כפיפה לפנים. נשלח שאיפה, ידיים יבואו בוויקטור פוז. נביא את החזה כמה שאפשר קדימה, נתפוס את הבעונות שאיפה. אנחנו רוצות קודם כל להתארך, להביט קדימה. מבט ממש ממוקד, ואז בנשיפה מבט יורד למטה. בדיוק, יופי, והכתפיים רוצות החוצה, המרפקים דוחפות. כן, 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 בראש פנימה. ננשום, 1, נראה טוב. 2, אלופה. 3, מושלם. 4 ו5. שאיפה נתארך, נשיפה ידיים על המותניים, שאיפה נקפוץ אפ ונשחרר קצת. יופי. בואו נפתח פיסוק רחב, ניקח שאיפה. ידיים יפתחו בשאיפה, ראש למעלה. טוב, נשיפה חזה עוד פעם בא קדימה. אולי נשאר פה רגע בחצי הדרך, ננשום. 1, יופי. 2, טוב. 3, אלופה. 4, 5, שאיפה או שנעלה רגע למעלה, ננוח או שנוריד את הידיים לכיוון המזרח. מעולה. ננשום שאיפה, נפתח את החזה. בדיוק, אם אנחנו טובות, נתפוס כבר את הבעונות. נפתח, נתארך, ובנשיפה הראש יורד למטה. אלופה, ננשום 1. טוב, מהר. ננשום 2. יופי. ננשום 3. בראבו. 4. 5. שאיפה, שוב נפתח, נתארך. בואי נפתח רק את יד שמאל למעלה. ניקח שאיפה. מדהימה. ננשום. 1. טוב. 2. 3. מדהים. 4. 5. יד ימין תרד, אולי נפתח. הפוך, יד שמאל נפתח את ימין. ננשום. 1. טוב. 2. מושלם. 3. 4. 5. שאיפה, שתי ידיים יורדות חזרה. ונשים ידיים על המותניים, אנחנו רוצות לכופף טיפה ברכיים בעלייה, ובשאיפה נדחוף אף בזהירות, ונשקשק. נחזור לצד מסתי, ונעולה. שאיפה ידיים על הלב, רגע ניקח פה שתי נשימות במקום. שאיפה נכניס אוויר מהאף, ושאיפה נוציא. שאיפה נכניס אוויר מהאף, ושאיפה נוציא. טוב. נעבור קצת לשיווי משקל, נשלח שאיפה, נשים את יד שמאל למותן שמאל, רגל ימין תעלה למעלה. או שנתפוס אותה פה, או שננסה לתפוס את האגודל, את הבוהן, ואולי נצליח טיפונת ליישב את איפה שאנחנו מגיעות. מאוד. ניקח שאיפה. זהו, ננשום. חזה ישר, זה יותר חשוב בדיוק. 2, 3, מעולה. 4. 5, שאיפה נפתח הצידה, ננשום. 1, טוב. 2, 3, מדהים. 4, כן. 5, שאיפה חזרה למרכז. אולי נביא את הראש לברך. יופי, עוד קצת. שאיפה לדחוף. כן, ונשחרר. טוב, נשקשק רגליים. צד שני, שאיפה לשמאל, נביא את שמאל, ננסה לתפוס את הבוהן, שאיפה אולי ניישר. ננשום. 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה נפתח בזהירות, יופי, וחזה ישר. כן. 1, 2, 3, 4, אלופה. 5, שאיפה קדימה, בואי נביא ראש, כן, ושאיפה, נשחרר, בראבו, נשקשק רגליים, יום. כן, לא, זה עוד מעט, מה זה עוד יום?
מעולה, נעשה קצת טריפו. נשלח שאיפה, רגל ימין תבוא פנימה. כן, ידיים על הלב. אוי. ננשום, 1, 2, 3, 4, יופי. 5, שאיפה ידיים, אולי יעלו למעלה, לעוד 5 נשימות, ננשום. 1, 2, 3, מעולה. 4, 5, נשיפה, נשחרר, נמסטה, ונשקשק, יופי. קצת שני, שמאל יעלה שאיפה, ידיים על הלב, ננשום. 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה נעלה למעלה, ננשום. 1, ננשום. 2, 3, 4, 5, נשיפה, נשחרר, נמסטה, ונשקשק. בוא נעשה אנג'ל פוז היום גם, נשלח שאיפה, זוכרת? בשמאל מתנתקת אחורה, ימין קדימה, חזה נפתח, חזה אף. כן, נחזיק 1, טוב. 2, אלופה. 3, 4, 5, נשיפה, שחררי. צעד שני, שאיפה. יופי מאיה, טוב, ננשום. 1, 2, אלופה, רגל חזקה. 3, מעולה. 4, טוב. 5, נשיפה, נשחרר. בוא נעשה גם חצי ירח היום. קח שאיפה, נשלח את רגל ימין אחורה. יד שמאל נוגעת במזרן, ימין נפתחת. half moon. בדיוק, אז גם פה בוא ננסה ליישר את הרגל. אולי תבוא בפלקס. כן. אלופה, ננשום. 1, 2, לא נורא אם תכופפי את הרגל. כן, 3, 4, מדהים. 5, זה היה מעולה. שאיפה נשחרר. כן, וזהירות, צד שני, שאיפה נפתח. ננשום. 1, 2, 3, כן, 4, 5, נשיפה, נשקשק רגליים, נשחרר. מעולה. בוא ניקח חוץ קטסנה, לוויר בדרסיה, חוברות לישיבה. נשלח חוץ קטסנה, ניקח פה 5 נשימות. ננשום. 1, ננשום. 2, 3, ננשום. 4, ננשום. 5, נשיפה, נשחרר. שאיפה נפתח, נשיפת צ'אטורנגה, שאיפה, כלב מביט מעלה. ובנשיפה, כלב מביט מטה. רגל ימין תבוא קדימה בשאיפה. יופי. שאיפה ידיים עולות. נחזיק פה 5 נשימות. ננשום. 1. יופי, ננשום. 2. טוב, 3, מעולה. 4, מעולה. 5, נשיפה, רק להסתובב. צעד שני. שמאל, לוחם לשמאל, שאיפה נחזיק. כן. 1. ככה או ככה? תכף נפתח. 2, 3, 4, 5. איך השתפרת בתנוחה הזאת? שאיפה נפתח. וירה בדרסנה, מבט לשמאל. שאיפה. הידיים מתארחות, ננשום. 1. כן. 2, טוב. 3, מדהים. 4, 5, נכניס את רגל שמאל, נפתח את ימין, שאיפה. ננשום. 1, כן. 2, ידיים חזקות. 3, 4, 5, נשחרר ידיים, אולי נקפוץ לענפה. כאילו לעמידת ידיים, בראבו. ומפה חזרה צ'אטורנגה. יופי, שאיפה, כלב מביט מעלה. טוב, נשיפה, כלב מביט מטה. ניקח פה עוד 5 נשימות, לפני שאנחנו עוברות לישיבה. ננשום. 1. ננשום. 2. ננשום. 3. טוב. ננשום. 4. 5. בשאיפה נביט קדימה, בואי נכופף קצת רגליים ונקפוץ לישיבה. כן.
ורגע נאשר אפילו רגליים קדימה, פלקס. שים את הידיים לצד הגוף, נביט לבעונות, בואי ניקח פה 5 נשימות. ננשום פה 1, ננשום 2, ננשום 3, ננשום 4, וננשום 5. בשאיפה נעשה פוינטים חזקים עם הרגליים, נשלח את משקל הגוף קצת לאחור, ורק נפתח את הראש אחורה, נתארך פה. כן, פוינטים חזקים, ננשום 1, כן, ננשום 2, יופי, ננשום 3, ועוד 4, כל הזמן נלחוץ את הפוינט, יופי, ו5 בנשיפה, בואי נפתח לחצי בערך, כמו חצי לוטוס כזה, נביא את יד ימין קדימה, יד שמאל, סליחה, כן, שאיפה יד ימין מתארכת מעבר לראש, ורוצה לבוא איתה גם קדימה. אולי נתפוס שתי ידיים, שאיפה נפתח את החזה, ובנשיפה נוציא פנימה. כן, ננשום 1, אלופה, 2, טוב, 3, מדהים, 4, 5, תשאירי את יד ימין, תפתחי את יד שמאל. בראבו, ננשום 1, כן, 2, 3, יופי, 4, טוב, 5, נשיפה, נחזור למרכז, נשחרר, ובזהירות בוא נחליף יד ורגל. שאיפה במרכז, ונשיפה ימין לימין, שמאל מתארכת מעבר הראש חזקה, ונשיפה נביא אותה קדימה, טוב. נתארך, ממש נדחוף, והחזה נפתח, ואז הוא בא קדימה. יופי, ננשום 1, אלופה. ננשום 2, ננשום 3, 4, 5, בשאיפה נשאיר רק את ימין, נשאיר את שמאל, נפתח את ימין. בראבו. נגיש את הפיתול, סוחט לנו את הלב, את הכבד, את הטחול, את הגב. ננשום 3, אלופה. 4, 5, נשיפה, נביא שתי רגליים קדימה. בדיוק, שאיפה אחרונה. נשלח שאיפה חזקה, ידיים יעלו גבוה למעלה, אולי נכופף קצת ברכיים, שאיפה נתפוס, ובנשיפה נביא את הראש פנימה. כן, אם אנחנו יכולות, נעשה לאט לאט כל פעם, שחרר עוד טיפה, נחליט על הפרקט, עוד טיפה נביא קדימה, עוד טיפה, בדיוק. כן. על אותו למזרח, ננשום 2, נראה מדהים, יופי. 3, 4, טוב. 5, שאיפה אחרי זה נפתח, ובואי נתרומם, ניקח ויניאסה. ניקח שאיפה. יופי, כלב מביט מעלה. נשיפה, כלב מביט מטה. שאיפה, נביט שוב קדימה, נחזור חזרה לישיבה. מצוין. בואי נשלח הפעם את רגל ימין בטריאנגה. מעולה, רגל שמאל נשארת בדיוק ככה. מעולה, שאיפה ידיים יעלו גבוה למעלה. אני רוצה שתנסי, אוקיי, להעלות את הרגל הזאת למעלה בחצי לוטוס. איזו רגל זאת? ימין? שמאל. כן, נכון. רגל שמאל. עכשיו שתנסי בשאיפה להעלות את יד שמאל למעלה. כן, ואולי להביא אותה מאחורי הגב ולנסות לתפוס. כן, לגמרי שם. עוד קצת, עוד קצת. יופי, להישאר. עבודה, תפסי אותו. הנה הוא פה. כן. ואת זה תביא קדימה. עכשיו תרדי למטה. עוד למטה. יופי. אוי, יפה מאיה. תנשמי 1. הנה הוא. 2. בראבו. 3. 4, מדהים. 5, שאיפה תפתחי קדימה. ונשיפה, שחררי סירות, יופי. צד שני. עכשיו רגל ימין תעלה. יד ימין תתארך. תבואי איתה מאחורה. מאחור תתפסי קדימה.
אבל עם זאת אני עושה יותר כאילו כזה. אוקיי. אז בשביל זה טוב. תביא את היד קדימה. זהו, תשאלי פה. זה מול ננשום. 1. טוב, 2. 3. 4. 5. שאיפה, מבט קדימה נפתח. יופי, ונשיפה לשחרר, קחי ביניאסה. שחררי רגליים, שאיפה. כן, צ'טורנגה, שאיפה. ונשיפה. מבט קדימה, חזרה לישיבה. ונשב בבטרפליי. הוא ממש השתפר. ממש, זה תקיפה יפה. מעולה, אז בואי נעוף. 10 פעמים, ננשום. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, יותר מהר. 9. 10. שאיפה לאחור. ורק נפתח. נשאר בפתיחה הזאת. 1. יופי. 2. פתיחה של כל המותניים של האגן. 3. 4. בראבו מאיה. 5. בשאיפה רוצה שתבואי קדימה, תפתחי את האגודלים כמו ספר ותשלחי את החזה כמה שאת יכולה קדימה ותנסי להביא את הראש לכיוון האגודלים. כן, כאילו ממש פותחת משהו ואז מנסה להכניס את הראש בפנים. גב עגול. כן. 2. 3. 4. 5. שאיפה החזה נפתח. נשיפה שוב פעם. נפתח. 1. כן. 2. 3. 4. 5. שאיפה נשחרר. ניקח ויניאסה. נקפוץ לשאיפה, כלב מביט מעלה. נשיפה, כלב מביט מטה. יופי, תשארי פה רגע, תתרחי עוד חזק לאחור. מעולה, בוא ניכנס לבוג'ה פידסנה, זוכרת? לא. כף רגל ימין, כף רגל ימין מחוץ לכף יד ימין. כף רגל שמאל מחוץ לכף יד שמאל. או שנשאר בכובסת, ככה. או שבדיוק, או שנשים רגל על רגל. ידיים יהיו חזקות. היי, בראבו, ננשום. 1, טוב מאיה. 2, 3, 4, כן. 5, שאיפה מבט קדימה. מדהים, היית מחזיקה גם עוד 5 שניות. זריקי את הרגליים אחורה צ'טורנגה. איך? בלי לחשוב. מה שיוצא. שאיפה. בראבו. עוד מעט ניקח עובר. נשיפה, בואי נבוא לעורב. נשלח את כף רגל ימין, סמוך לכף יד ימין מאחורה, כף רגל שמאל, נביא את הבת שכי, את הברכיים לכיוון בתי השכי, ידיים חזקות פה, זה הסוד. אפשר גם פה להתחיל לקרב רגליים כשאת על המזרן. זה שעוד לא תעלי אותם, רק תקרבי את הרגליים. אחת בשנייה. כן, יופי. עכשיו את עולה. שאיפה, חזק. ידיים חזקות, לעלות. כן. משקל קדימה. חזק. 1. כן. נכון, זה לא פשוט. נעשה עוד 2 ישיבות. 2. 3. אלופה, להישאר. 4, להישאר. 5. צ'טורנגה לאחור. שאיפה, אנחנו לוקחות עובר עכשיו. כלב מביט מעלה. בראבו מאיה. נשיפה, קחי עובר. תנוחי. יש לי פה איזה 10 נשימות, מגיע לך. אלופה, ננשום. 1. טוב מאוד זה היה. ננשום ל2. יופי. ננשום 3. ננשום 4. 5. ננשום 6. ננשום 7. 8. 9. 10. שאיפה, ידיים יתארכו.
מעולה, נשיפה. נחזור דרך סיכול רגליים, נעבור לשכיבה על הגב. כן, בוא נשכב אחורה רגע. טוב מאוד. שחרר את הרגליים. כן, עושה פוינטים. ידיים יפתחו רגע. כן. בוא ניקח פה גם עוד 10 נשימות, אולי ניכנס פה לפיתול. נשלח את רגל שמאל מעבר לרגל ימין. בדיוק, ונשכב, נפתח, נפתל את הגב. ננשום לאחת, יופי. 2, מדהים. 3, 4, 5, נחזור למרכז. ובואי נפתל צד שני, שאיפה. ננשום 1, 2, מדהים. 3, 4, 5, שאיפה לחזור למרכז. אתם יודעים איפה אתם עושים צילומים בחתונה? נראה לי באזור שזה יכול. וואי, בטוח תהיו הכי יפים בעולם. בואי נעשה גשר. נשלח שאיפה. רגליים יבואו ב-90 מעלות. נביא את הידיים לכיוון הכתפיים חזקות. שאיפה אנחנו דוחפות אפ. בואי ננסה 3 פעמים, 5 נשימות. קדימה, שאיפה נדחוף. בראבו, ננשום 1. ראש הטיפה למעלה. כן. 2. אני רוצה שתעבירי את המשקל מהרגליים לכיוון החזה. כן. 2. 3. כן. יש לנו עוד פעמיים, ננשום רגע. אפשר גם בין לבין לקבל רגליים אם צריך. בדיוק, ראש פנימה. יפה. פעם שנייה, שאיפה. יופי, יותר טוב. 1, 2, מדהים. 3, מדהים. 4, מושלם. 5, נשיפה, נשחרר. טוב מאוד זה היה. יש לנו רק עוד פעם אחת. פעם שלישית, שאיפה. כן, נחזיק. 1, 2, ראש למעלה. 3, ידיים חזקות. 4, 5, נשיפה, נכופף ברכיים. פוש את הברך ונעשה את הסיבובים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, זה מדהים, זה באמת 9. ו9, חיזיניאסה. שאיפה ונשיפה. שאיפה נפתח, נשיפה. שאיפה. נשיפה. מעולה. שאיפה שתחביתי קדימה, לכופף ברכיים. נקפוץ, חזרה לשכיבה על גב. את בווסת? לא. יופי. זה לא רע, את לא מאשימה אותי. טוב, חשבתי על זה. נעשה עמידת נר. לא, היה לפני שבוע. אוקיי. אז בואי רגע ננוח. ניקח 5 נשימות רגע במנוחה, ואז אנחנו נעלה לעמידת נר, מחדשה, עמידת ראש, וסיימנו. כן. אז בוא נשלח בשאיפה את הרגליים למעלה. בראבו, איזה יופי. פוינטים חזקים. צוואר איכשהו עדיין ארוך. מבט לבעונות. ננשום פה 1. ננשום פה 2. ננשום 3. ננשום 4. ננשום 5. ננשום 6. יופי. ננשום 7. ננשום 8. 9. 10. נשיפה, נביא את הרגליים רחוק מעבר לראש. אם אנחנו נוגעות ברצפה, אז נשחרר גם צמיחה מהגב. יופי, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד, את נוגעת, את נוגעת. וננשום 1. כמה אני קרובה? מאוד. מרחק של עוד קצת. 2, 3, אלופה. 4.
זה רק זה מחסום הפחד כבר פה בשלב הזה. 5, 6, 7, 8, 9, אלופה. 10, נשיפה נביא את הרגליים בכיוון המצח. עכשיו להניח אותה ממש על המצח. ננשום, בראבו. 1, מדהימה. 2, 3, 4, 5. בוא נעלה רק רגל אחת בשאיפה. מדהים היה. רגל חזקה בפוינט. 1, 2, 3, 4, מושלם. 5, נשיפה נחליף רגליים שאיפה. יופי, כבר כמעט 4 דקות. 1, 2, מדהים. 3, 4, מושלמת. 5, שאיפה, שתי רגליים עולות למעלה. בוא נעשה כף אל כף עם הרגליים. כן, נחזיק פה עוד קצת. 1, בראבו. 2, 3, 4, מדהים. 5, בזהירות, אנחנו יורדות כשהרגליים בכף אל כף. בזהירות, לאט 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 לאט, לכיוון המזרח. יופי, שאיפה שערי רגל בפתיחה, שקבי על הגב. זה עם הראש. חכי, עוד לא נעשה את זה, קחי כמה אנשים. את הדעת, נכון, איך זה נקרא? מצי הסנה, פיש פוז. נכון, לדעת, נכון. ננשום פה ל2, ננשום ל3, אלופה. ננשום ל4, טוב. ננשום ל5. פה הפיים, בואי נניח את הראש בשאיפה, קודקוד הראש של המזרח. נפתח באמת לפתיחה פה של הדם. הצוואר רוצה להיפתח, החזה רוצה למעלה, הראש רוצה פנימה, הגב מתעגל, הרגליים נפתחות. ננשום, 2, 3, מדהימה. 4, 5, בוא נשחרר בזהירות בנשיפה, או שניקח רגע את הידיים מעבר לראש, נמתח רגע, בדיוק, בואי נתרומם, ניקח ויניאסה, לעמידת ראש, שאיפה, נשיפה. מעולה, נניח ברכיים בשאיפה, אז בואי נתכונן לעמידת ראש. אני באה. לא, נראה לי יכול לעשות. אז יאללה. פתאום עכשיו אני לא באה. בזהירות. רגל, רגל. כן, כן, כן. אוקיי. אלופה. יס. תתפוס, תתפוס. טוב מעלה. בראבו. ננשום פה. פוינטים? כן, מושלמת. אלופה. מושלם. נכנס לזון שלנו. זה מדהים, יופי. טוב, זה גם היה הכי סיכוי, אני תמיד קצת מדהים. מושלם, זה מדהים. נתת לי את אומץ להיות בגוף של הלבוש. ראית כמה התרסקויות פה לקחנו. כולם חזרו למצב תקין. תכלס אני לא התהפכתי עם הגב. עד אף פעם לא נפלת, נכון. גם אני יותר חששה. never say never. סתם, אבל זה קורה. כן. מעולה. קחי ויניאסה האחרונה ובואי לשבאסנה. ונביא תשומת לב בוויניאסה האחרונה לאיך הגוף מרגיש עכשיו. יש כאלה שפתאום מדהים להם ונעים להם, ויש כאלה שפתאום בתרגול לא היה להם טוב ולא כיף להם בוויניאסה האחרונה. הזדמנות טובה לברר איך אנחנו מרגישות היום. בוא נשכב על הגב, לכיוון לעבר השבאסנה שלנו. נפתח את הידיים. אפשר לשחרר את הקוקו. זה הזמן שלנו עכשיו לנוח. לכבות את האור אם צריך.
לאט לאט. נאבד כפות הרגליים שלנו. כפות הרגליים יהיו רפויות. הברכיים רפויות. ירכיים רפויות. עצמות האגן רפויות. הבטן רפויה. כל הגב רפוי. עמוד השדרה רפוי. השכמות רפויות. הפופיק רפוי. השרפת רפויה. הלב רפוי. הכתפיים רפויות. הצוואר רפוי. העורף רפוי. הסנטר רפוי. השפתיים רפויות. האף רפוי. הלחיים רפויות. העיניים רפויות. הריסים רפויות. הדבות ומצח רפואיים. האוזניים רפויות. הראש רפוי. התודעה רפויה. כל הגוף רפוי. כבד על המזרן. לאט לאט
להזיז כפות רגליים. נזיז את כפות הידיים בזהירות. נביא את הברכיים שלנו לעבר הבטן. נעבור לשכב על צד ימין שלנו. נעבור לישיבה נוחה. נשמור על הידיים עוד קצת עצומות. כי את אישה אמיצה, כי את אישה. מעיזה להפוך אין ליש, הופכת את הכיוון ממגיבה ליוצרת, מקורבן לכוח מחולל, מזיז הרים. דרך כאבים וסיפורי חיים, דרך אזורי קצה. מוצאת בתוך אין מוצא, פתח לדרך חדשה. הולכת באומץ בדרכך, לראות מקומות אפלים, לרפא כאבים של חיים שלמים, להעז להמציא את החדש, שוב ושוב ושוב. הקטע הזה מוכר לי. אני חושבת שמעתי אותו פעם. באמת? תגידי אותו? בטח, זה מה שיצא לך. פשוט הלכתי את זה אינטואיטיבית וזה מה שיצא. וואי, זה טקסט יפה, כן. מאוד מתאים גם. נביא רגע את הידיים בין המסתם או ידרה. נמקם את הראש במרכז הלב, את הלב במרכז האגן. נודה על התרגול שלנו היום. תודה על התרגול שלי, תודה שקמתי בבוקר ושהשקעתי בבריאות שלי. תודה על הנשימה שלי. תודה על ההצלחות שלי. ותודה על כל מה שיש לי בחיים. ניקח שאיפה לאום ונסיים באחד וב3 שנטי. ניקח שאיפה לאום, שאיפה. שאנטי, שאנטי, שאנטי. נסיים בנמסטה. נמסטה. תודה למאיה. תודה לך. איזה בוקר טוב. איזה כיף. מה שנקרא, אוקיי. כל הכבוד. כאילו הרגשתי שבגלל החג כאילו זה התחספס לי האימונים.